אוקיי, שלום לכולם. אנחנו נתחיל עכשיו את הסשן של SolidWorks. אוקיי, היום אני אשתף בחלק מהסשנים השבועים שמעבירים מטען סיסטמטיק ב-SolidWorks. לי קוראים אסף מוזס, אני מהנדס אפליקציה בחברת סיסטמטיקס, אני שייך לתחום של הטכניקל קמפיוטינג, עבודה עם MATLAB, עם סימולינק. מה שאנחנו נראה היום זה עבודה בתחום הרובוטיקה, איך אנחנו יכולים לבוא ולהתממשק עם SolidWorks ובעצם לקחת את הפיתוח שלנו שלב אחד קדימה. אוקיי, אז בואו נתחיל. אוקיי, מה שאנחנו נדבר היום, בעצם אנחנו נדבר על זרוע רובוטית, אוקיי, תחום של רובוטיקה, מידול פיזיקלי. מה שאני אעבור עליו היום, אנחנו נדבר בהתחלה על התהליך הכללי של פיתוח בכלל של מוצר, במקרה הזה אנחנו נתמקד בזרוע רובוטית. אחרי זה אני אדבר בעצם על סימולציה ומידול של המערכת המכנית, של המערכת האלקטרומכנית. ברגע שאין לנו את המערכת, אני אדבר על מערכת הבקרה ומה האופציות שלנו. קצת לקראת הסוף אני אדבר על, ברגע שיש לנו את הסימולציה, מה אנחנו מעוניינים לעשות הלאה, אם להישאר ברמה של סימולציה, אם אנחנו מעוניינים לייצר קוד ולעבוד בצורה של זמן אמת. אוקיי, אז בואו נתחיל. אוקיי, בגדול תהליך פיתוח מתחיל מרעיון, עד שיש לנו בעצם את המוצר בסוף. הרעיון בעצם יבוא ויגזור את הדרישות, שהדרישות יכולות לבוא ולהיווצר על ידי הנדסת מערכת, אם זה על פי התיאוריה או על פי דרישות שוק. בעצם ברגע שיש לנו את הדרישות שנוצרו על ידי הנדסת מערכת או מהנדס בכיר בחברה, אנחנו ניקח ונוריד אותם למחלקות השונות שיש לנו בחברה, בארגון. אני הצגתי את זה כרגע כאחד אחרי השני, בגדול הם ירדו במקביל, הרדתי את זה רק לשם נוחות, ככה אני אציג את זה היום. זה יכול לרדת למחלקות שונות כמו מחלקת המכניקה, מחלקת האלקטרומכניקה, אלגוריתמיקה, בקרה, ייצור קוד. ברגע שיש לנו את המערכת עצמה, אנחנו יכולים לבוא ולהתמקד במערכת הבקרה. במערכת עצמה אנחנו נראה היום איך אני יכול לפתח אותה לבד, איך אני, אם יש לי אותה בקאד בסולידוורק, איך אני יכול להביא אותה ובעצם היא תייצג את המכניזם שלי ומשוואות התנועה. אני יכול למדל את, או אנחנו נראה איך אנחנו מבדלים את המערכת האלקטרומכנית, שאני אומר אלקטרומכניקה במקרה הזה זה יהיה מנועים שבזרוע הרובוטית יושבים במפרקים ונותנים לי את המומנטים, ומערכת הבקרה על המערכות השונות שפיתחתי. אנחנו ניגע גם קצת בתהליכי אופטימיזציה, מה התהליך, מה זה אומר, מה האפשרויות שלי. ברגע שיש לי את הסימולציה, אני יכול לעשות מפה ועלה מספר דברים. אני יכול לעשות בדיקות של V&V, Verification and Validation, כל מיני סוגי בדיקות, גם אם זה ביצוע של חלקים בסימולציה, גם אם זה coverage, כיסוי של הסימולציה, האם באמת באתי ובחנתי את כל האפשרויות שלי. ואנחנו ניגע גם קצת בייצור קוד, מה זה אומר, מה הכוונה, מה אני יכול לעשות עם ייצור קוד. בכלל כל התהליך הזה נקרא Model Based Design. Model Based Design, הכוונה היא, אני כל הזמן עובד מהמודל שלי. אוקיי, מהמודל שלי במטלאב, מהמודל שלי בסימולינק. התהליך הזה זה תהליך שאולי חלקכם מכירים בתהליך הפיתוח, בדיאגרמת V שאנחנו רואים בצד ימין למטה. אוקיי, הענף השמאלי בעצם זה החלק של השלב של הפיתוח. ההגדרה של ה-requirement, של הדרישות של המערכת ותתי המערכות, ובעצם הענף הימני זה בעצם השלב של הבדיקות. מה שבעצם הדיאגרמה הזאת מאפשרת לנו זה כבר בתהליך הפיתוח לבוא ולבדוק את האלגוריתם שלנו. הורדתי את הדרישות שלי למחלקות השונות, כל מחלקה מתחילה לעבוד על האלגוריתמיקה שלה, על הפיתוח שלה, אני יכול לבוא ולבדוק את באמצעות Model Based Design תוך כדי הפיתוח את הבדיקות שלי, לראות האם האלגוריתם שלי מתאים, האם הוא עובד, כיצד הוא מתממשק עם מחלקות אחרות, ואני יכול לבוא ולעלות עד רמה של הנדסת מערכת. מה זה אומר? יכול להיות שההגדרות של הנדסת מערכת היו תקינות עבור כל תחום, אבל באינטגרציה אני רואה שיש לי שם אי התאמות. אוקיי? כל המטרה הזו זה לבוא ולמצוא את הבעיות והשגיאות שלי בשלב כמה שיותר מוקדם בתהליך הפיתוח, כדי שאני בדרך כלל אינטגרציה בסוף, שגיאות שאני מוצא בשלב מתקדם, אני צריך לחזור לפעמים הרבה אחורה, וכמובן עולה לי בכסף, זמן, כוח אדם. אוקיי, אז לפני שאנחנו ממשיכים, אני רק רוצה להראות לכם מה אנחנו מקבלים בכלל במצגת היום. אז אני אצא לפלטפורמה שלי, לסימולינק.
אוקיי, ככה המודל שלי נראה, יש לי זרוע רובוטית עם בקרה, אני אריץ אותו, ואני אראה מה הסימולציה שלי עושה. כמו שאמרתי, אנחנו נראה זרוע רובוטית, שבעצם כבר מכילה את המכניקה, את האלקטרומכניקה, את הבקרה. אוקיי, הוא עדיין מריץ אותו, כבר הוא יסיים. אוקיי, הנה הוא העלה את זה, זו הזרוע הרובוטית שלנו, את הקד אנחנו נראה את הצורה עצמה, איך אני בא ומתממשק עם סולידוורקס, ובעצם מייצג את המכניזם שלי, ונמשיך לאלקטרומכניקה והבקרה. אבל שוב, זה בעצם סוג של ספוילר, אבל זה מה שאנחנו נלך ונפתח פה ברמה של סימולציה. אוקיי, ונראה מה אנחנו עושים מפה והלאה. בואו אני אחזור למצגת שלנו. אוקיי, אז החלק השני שלי התמקד בעצם במידול עצמו של הרובוט. כמה שזה כיף ונוח ואנחנו רוצים לבוא ולרוץ בתהליך הפיתוח שלנו, רובוטיקה זה עולם שבא ומתחלק להמון נישות, אם זה זרוע רובוטית, אם זה רכב אוטונומי. אני רוצה לקחת בעיה מורכבת, אוקיי, מהמון תחומים, ולפרק אותה לתתי תחומים כדי לפתור בעיות קטנות יותר. במקרה שלנו אני יכול לבוא ולפרק את זה לעולם המכניקה, לעולם האלקטרוניקה, לעולם הבקרה, כדי שאני אבוא ואתמודד עם בעיות קטנות יותר. אז אנחנו נתחיל מהשלב הראשון של המכניקה. אוקיי, איך אני רוצה לבוא ולהגדיר את המכניזם שלי. אז מי שלא מכיר, יש לנו את המטלאב וסימולינק. מטלאב זה בעצם כלי פיתוח ברמה של קוד, שאני יכול לייצר את האלגוריתמיקה שלי, זה שפה מהדור הרביעי, שפה עילית. דור שלישי זה בעצם C++ וג'אווה, מטלאב הרבה יותר נוחה לעבודה, ויש לנו את סימולינק, שזה בעצם כלי של דיאגרמת בלוקים שמאפשרת לנו לייצר את האלגוריתמיקה שלנו, ויש לנו את עולם המידול הפיזיקלי. אוקיי, מי שלא מכיר, אז עולם המידול הפיזיקלי מאפשר לי באמצעות דיאגרמת בלוקים לתכנן את המכניזם שלי, לתכנן את המערכת. אני פשוט מייצר סכמה, אוקיי, אני אייצר מעגל חשמלי או סוג של חוליות ומפרקים בעולם המכניקה, ואני אריץ את המודל שלי. הטכנולוגיה הזאת בעצם מאפשרת לנו לא לבוא ולהתמקד במשוואות של המערכת, המשוואות נוצרות לי בצורה אוטומטית. אוקיי, אני רק בא ומייצר את המעגל שלי, ובצורת העבודה הזאת בעצם יותר נוח להבין את המודל שלי. אוקיי, כי אני בעצם רואה רכיבים. אוקיי, עוד מעט אני אבוא ואפתח את הכלי הזה, כדי שתראו איך זה נראה, אבל זה בעצם משהו שחוזר על עצמו. בחשמל למשל יש לי רכיבים שזה יכול להיות קבלים, נגדים, סלילים, במכניקה יש לי גם רכיבים שמתחלקים לרכיבים של העתקה או סיבוב, אני יכול לייצר תחומים שונים של מעבר חום, של הידראוליקה, בסופו של דבר אני אראה מעגל שיותר קל לי, או מודל שיותר קל לי ויותר קרי לי, לא צריך להתמודד עם משוואות, הן נוצרות בצורה אוטומטית. אוקיי, אז אם אנחנו הולכים לחלק של המכניקה, הגישה אליו היא בצורה של אני לא צריך להתמודד עם משפעות, אני מתייחס לזה כחוליות ומפרקים. חוליות בעצם זה החלקים השונים שיש לי בהרכבה, והמפרקים זה בעצם דרגות החופש השונות שיש לי במודל בין החוליות השונות. בעצם בסופו של דבר אני אראה חוליות ומפרקים בחלק של המכניקה. מי שמשתמש בעיקר בכלים האלה זה מהנדסים עם כלי יהודי במקרה שלכם מכניקה, או מהנדסי מערכת. למה? כי הם יכולים למדל בצורה מהירה מערכות מתחומות, תחומים שונים, ולבדוק את ההתממשקות ביניהם, ומהנדסי בקרה מהסיבה שהם יכולים למדל בצורה מהירה את המערכת, ולהתמקד אחרי זה בתכן חוגי הבקרה. אוקיי, הכלי עצמו של עולם המכניקה אצלנו, הסימסקייפ מולטיבאדי, מאפשר לנו בעצם למדל גופים קשיחים, אני יכול למדל בפנים מסות, מומנטי אנרציה, כוחות, מומנטים, יש לי תצוגה בתלת מימד, אז ככה שאני גם יכול לבוא וקצת לקבל תחושה והמחשה מול מה אני מתמודד, ולא רק להישאר ברמה של אלגוריתמיקה. כמו שציינתי מקודם, ברגע שמידלתי את המערכת, אני יכול לבוא ולהתמקד בחוגי הבקרה. אוקיי, יש לי עכשיו מודל של המערכת, יש לי על מה לסגור את החוגים, יש לי אינפוטים ואוטפוטים מהמערכת עצמה, אני יכול לעבוד עכשיו גם על
תכן חוגי הבקרה שלי, אנחנו נראה כאן בהמשך דוגמה לגבי בקר PID. ואנחנו, ברגע שיש לי את המודל, אני יכול לייצר ממנו גם קוד C. אוקיי? מה זה אומר ייצור קוד C? אני יכול לייצר קוד, להוריד אותו למחשב, וברגע שאין לי את המערכת עצמה עדיין, נניח בפיתוח, או שהיא אצלי, אבל אני לא רוצה לפגוע בה, אני יכול לייצר קוד שמתנהג כמו המודל שלי במערכת, ובעצם לבדוק את שאר תתי המערכות האחרות. אז יש לנו מספר דרכים לבוא ולמדל את המערכת. דרך אחת זה לייצר קוד שמייצר, מדמה לי את הסגירה של הצורה, שיש שם חוקיות, נגד כיוון התנועה זה תוסיף לי חומר, אם כיוון התנועה זה תסיר לי חומר, יש אפשרות נוספת כדי למשוך בלוקים ולהגדיר בפנים את הצורה והנתונים שלה, ואפשרות נוספת שמאוד רלוונטית אליכם, זה במידה ויש לי תכנון של CAD, במקרה הזה SolidWorks, שנתמך ביבוא, אני יכול לקחת את ההרכבה ולהביא את הנתונים שלה אל הסביבה שלי. מה זה אומר, איך אני עושה את זה, כבר אנחנו נראה. אז בעצם כשאני מייבא אותו, אוקיי, יש לי פה את ה-SolidWorks, זה הזרוע הרובוטית שלי בעצם. אוקיי, לכל חלק בעצם שיש לי פה בהרכבה, אם אני אלך למס פרופרטיז, אוקיי, יש לי פה בעצם את הנתונים של החלק שלי. אוקיי, אם זה המרכז המסה, מומנטי אנרציה. כדי להביא את ההרכבה לסביבה של מצב וסימולינק, אני עושה את זה בשני שלבים. השלב הראשון זה לייצר קבצי ביניים, שבעצם אני מייצר שני סוגי קבצים. אחד זה קובץ STL, שמכין לי רק את הצורה של החלקים השונים שיש לי בהרכבה, והקובץ הנוסף זה קובץ XML, אוקיי? ששניהם נוצרים לי בצורה אוטומטית. הקובץ XML מכין לי את כל הנתונים שיש לי בהרכבה, את כל הנתונים שיש לי על החלקים השונים, את הנתונים שיש לי על האילוצים שנתתי בהרכבה, שאחרי זה את אותם אילוצים בסביבה של מטה וסימולינק, הוא בעצם הופך אותם לדרגות חופש ולוקח את המפרק הרלוונטי. אוקיי, אז איך אני עושה את זה? יש אדון חינמי שמתאים, הכלי הזה נתמך ב-SolidWorks, Pro Engineer ו-Inventor, אז כל תוכנת CAD, במקרה שלכם SolidWorks, אפשר להוריד בצורה חינמית את האדון שמאפשר את ההתממשקות הזאת. אוקיי, והתהליך הוא שאני הולך, ברגע שהתקנתי אותו, אני הולך לטולס, נוצר לי פה אפשרות של Simscape Multibody Link, Export ו-Simscape Multibody. כשאני אבחר אותו, מה שהמערכת תעשה, בוא נשמור אותו קודם, מה שהמערכת תעשה, היא בעצם תעבור לי עכשיו על כל ההרכבה, ותתחיל לשמור לי את הנתונים של החלקים השונים שבהרכבה, ואת הנתונים, כמו שאמרתי, על האילוצים השונים שהגדרתי. אוקיי, אז כרגע הוא עובר לי על כל החלקים שיש בהרכבה. ברגע שהוא יסיים, הוא ייתן לי הודעה האם זה יסתיים בהצלחה, לא יסתיים בהצלחה, אם הייתה בעיה מסוימת. אוקיי, הוא עדיין עובר עליהם. כמו שאמרתי, ברגע שהוא יסיים, הוא ייתן לי הודעה, הכל בסדר. אוקיי, אני רואה עכשיו שהוא סיים. אוקיי, ברגע שהוא סיים, נוצרו לי כמו שאמרתי קבצי STL וקובץ XML. אוקיי, הקבצי STL הם בעצם מהווים לי רק את הצורה, הקובץ XML עצמו מכיל לי את החלקים השונים שיש לי במערכת. בואו נפתח אותו. אוקיי, ככה נראה לי הקובץ XML. אוקיי, אתם רואים שהוא קובץ ארוך מאוד, בעצם הוא מכיל לי, כמו שאתם רואים, את כל הנתונים, והוא נוצר לי בצורה אוטומטית, כל הנתונים שיש לי על החלקים השונים, ואת הנתונים שיש לי על האילוצים בין החלקים בהרכבה. אוקיי, בשלב הבא בעצם, אמרתי, השלב הראשון זה רק לייבא את זה לקבצי ביניים, בשלב הבא אני רוצה לבוא ולייבא את זה לפלטפורמה שלי, לשימו לי. אוקיי, אז יש לי פקודה שנקראת SM Import, שנקראת קיצור של Simscape Multibody Import, אני בעצם שולח לה את הקובץ של ה-XML, ובעצם מה שהוא עכשיו עושה, הוא בעצם טוען לי את כל החלקים שרשומים לי בקובץ. אוקיי, בהתאם לזה הוא ייתן להם את התכונות,
בהתאם לזה הוא ייתן את הדרגות חופש, זאת אומרת את המפרקים שבין החוליות השונות, וייצר לי את המכניזם. מה שאני אקבל בעצם זה את משוואות התנועה בצורה אוטומטית. אני לא צריך להתעסק עם משוואות, אני לא צריך לעשות את כל הנגזרות הרגילות והנגזרות החלקיות. הטכנולוגיה הזאת של הסימסקייפ מולטיבאדי באה ומאפשרת לי לייצר רק את המכניזם, המשוואות נוצרות לי בצורה אוטומטית. אוקיי, הוא עדיין בא וטוען את החלקים. אוקיי, הנה הוא כבר בא ומסיים. אוקיי, מה שקיבלנו פה בעצם, זה המודל שלנו, כך הוא נראה. אוקיי, יש לי פה בעצם, עבור כל, אני רואה כאן בעצם, יש לי כאן בלוקים שמראים לי את החלק עצמו, שהצורה עצמה באה מהקובץ STL, ויש לי בעצם את כל הנתונים עצמם על החלק שבאו לי מהקובץ XML, זה אומר מומנטי האנרציה, מרכז המסה, בעצם את האילוצים ביניהם. האילוצים עצמם יש לי פה חוליה וחוליה, המפרק עצמו, אוקיי, זה דרגת החופש, במקרה הזה מפרק צירי, שיש לי בין החוליות השונות. אוקיי, איך הכלי הזה נראה בכלל של המידול פיזיקלי, של המולטיבאדי עבור המכניקה, יש לי תחת סימסקייפ מולטיבאדי. אוקיי, והכלי הזה יש בתוכו תתי ספריות, שאני יכול להגדיר את החלקים השונים, אילוצים, אני יכול להגיד לו תפעל על פי מסלול מסוים, איזה כוחות ומומנטים פועלים לי, אם הם פנימיים או חיצוניים, מערכות צירים, יש לי כאן תמסורות שונות, אם זה באותו מישור, אם זה גלגלי שיניים ניצבים, גלגל שיניים ומסרק, וספרייה חשובה, זה בעצם ספריית ג'וינטס, בעצם המפרקים השונים שיושבים לי, שנותנים לי את דרגות החופש בין החוליות השונות. אוקיי? אז זה הכלי הזה, שבעצם אני בא ומגדיר את החוליות, מגדיר את נקודות התפיסה, מגדיר את נקודות הפעולה של כוחות ומומנטים, איזה דרגות חופש, זה הצורה, והוא הרבה יותר אינטואיטיבי. כשאני אריץ את המודל שלי, כבר אנחנו נראה איך הוא נראה, איך הוא רץ, ושימו לב שכרגע בשלב שלנו, אנחנו מתעסקים רק במכניזם. אוקיי, בואו אני אעט אותו, אני אסובב אותו רק כדי שתראו איך זה נראה, ואתחיל אותו כאן מחדש. אוקיי, ככה המערכת שלנו נראית. אוקיי, יש לנו פה בעצם מערכת שמתנהגת כמו מטוטלת הפוכה. אוקיי, כרגע היא נתונה רק למשקל העצמי של החוליות ולגרביטציה, ואין לה אפילו חיכוכים, אז בגדול ההתנהגות הזאת תבוא ותמשיך לי עד אין סוף, אוקיי? משהו שמזכיר לנו מטוטלת הפוכה. בשלב הבא שלנו, אנחנו נצא לבוא ולהחיות את המודל. אז כרגע התמקדנו במכניקה, במכניזם, באתי והבאתי את המודל קאד שכבר עבדתי עליו, הכנסתי את הנתונים שלי על החוליות, הגדרתי את האילוצים, וכרגע בעצם יש לי את המכניזם שלא הייתי צריך לבוא ולהשקיע בזמן ופיתוח במשוואות התנועה, שמי שאי פעם עשה את זה יודע שחוליה אחת, שתי חוליות זה כבר בסדר, שלוש חוליות זה כבר הרבה יותר, זה אפשרי אבל הרבה יותר בלגן, למה? כי זה כבר למצוא את משוואות אוילר, לבוא ולגזור נגזרות רגילות ונגזרות חלקיות, זה משהו שהוא לא טריוויאלי ולא מיידי, פה אתם לא צריכים בכלל להתעסק עם זה, אוקיי, אתם באתם והגדרתם את המערכת, ועכשיו בעצם יש לכם את המכניזם ואת משוואות התנועה, אוקיי? אז זה השלב הראשון בעצם, השלב של המכניקה. אוקיי, בואו אני רוצה מפה לבוא ולהמשיך לאלקטרומכניקה. מה זה אומר? יש לי את המכניזם עכשיו, אני רוצה לבוא ולהחיות אותו, אני רוצה להגדיר את האלקטרומכניקה, מה שאומר שמבחינתנו, כרגע אני רוצה להגדיר את המנועים שישבו לי במפרקים. אוקיי, מקודם אנחנו ראינו את הזרוע הרובוטית, וראינו את המהלכים שהיא עושה, כרגע יש לנו את המכניזם. אנחנו רוצים להתמקד במנועים עצמם שיושבים במפרקים, ולראות איך אני ממדל אותם, איך אני עושה להם אופטימיזציה, כדי שיהיו כמה שיותר קרובים לדבר האמיתי במציאות. אוקיי, אז החלק של האלקטרומכניקה, יש לנו גם כלים למידול של מערכות אלקטרוניות ומערכות אלקטרומכניות. כשאני אומר אלקטרוניות, הכלי הזה בעצם בא ומאפשר לנו למדל מעגלים חשמליים, מוליכים למחצה, חיישנים ומפעילים. כשאני אומר מפעילים, זה יכול להיות PWM, בלוקים מוכנים שאני רק מגדיר את הנתונים, זה יכול להיות סוגי מנועים, אם זה סטפ מוטור, אם זה DC מוטור, ברשלס, ואני פשוט יכול להשתמש בבלוקים האלה, או להכין
למדל מערכת של מנוע שאני צריך משהו מיוחד בה. אוקיי? אז בעצם המערכת הזאת מאפשרת לנו למדל את החלק האלקטרומכני, ואנחנו כרגע באנו ושמנו במפרקים מנוע שבסוג DC. אוקיי? בעצם אנחנו רוצים לבוא בשלב הראשון למדל אותו, ובשלב הבא אנחנו נרצה למצוא את הפרמטרים שבאמת מדמים לנו בסימולציה את המנוע וההתנהגות שלו במציאות. אוקיי, אז יש לנו מספר דרכים לבוא ולמדל את המנוע שלנו. יש לנו אפשרות במטלאב או סימולינק, אוקיי, ששם אני צריך לדעת את המשוואות ואחרי זה לממש אותם. ויש לנו אפשרות בכלים למידול פיזיקלי, כמו סימסקייפ או סימסקייפ אלקטרוניקס, לבוא ולמדל את המנוע או להשתמש בבלוק מוכן, ורק להכניס את הפרמטרים. אז איך הדבר הזה נראה? אוקיי, אני אעבור לסביבה שלנו. אוקיי, פה קצת. אפשר לסגור, אז אנחנו נחזור עליו בהמשך. אוקיי, אז יש לנו מספר דרכים לבוא ולמדל את המנוע. אוקיי? יש לנו, כמו שאמרתי, בכלים של סימולינק או מטלאב, ששם בעצם אני צריך לדעת את המשוואות ואני יכול לממש אותם בצורה קלה, וזו הצורה שהם יראו בסימולינק למשל. אוקיי, אני צריך לדעת את החלק של ההתנהגות של החשמלית, שזה משוואות קירחוף, אני צריך להכיר את ההתנהגות של המשוואות של המכניקה, שזה משוואות ניוטון, אבל ככה זה ייראה לי בסימולינק. לעומת זה, בעולם של מידול פיזיקלי, המודל שלי ייראה הרבה יותר אינטואיטיבי. אוקיי, אמרנו שבמידול פיזיקלי אני פשוט מייצר את הסכמה. עד כאן אני אייצר את החלק החשמלי והחלק המכני, שהחלק החשמלי שלי יהיה מורכב מנגד וסליל. אוקיי, יהיה לי ממיר אלקטרומכני, ויהיה לי את החלק המכני שמכיל לי את האנרציה, מכיל לי את הריסון. אוקיי? והאפשרות הנוספת שלי, אבל לפני שנעבור לאפשרות השלישית, פה שימו לב, אתם בניגוד לסימולינק שאתם צריכים לדעת את המשוואה שאתם צריכים להגיע אליה, פה אתם לא צריכים להתעסק עם משוואה. אוקיי? אתם רק עושים את הסכמה, הטכנולוגיה של הכלי היא בעצם שמייצרת את המשוואות הדיפרנציאליות של המעגל, של המכניזם, בצורה אוטומטית. אוקיי? והאפשרות השלישית, שהיא גם היא מעולם של מידול פיזיקלי, כמו שאמרתי, בסימסקייפ אלקטרוניקס, יש לנו תתי ספריות בין היתר של מפעילים. ספריות של מנועים, סטפ מוטור, דיסי מוטור, ראשלס, ואני יכול לקחת בלוק של המנוע, במקרה הזה דיסי מוטור, ולהכניס לו את הפרמטרים של היצרן. אוקיי, את החלק החשמלי, את החלק המכני. שוב, גם פה אני לא צריך להתעסק עם משוואות, מה שכן יפה בכלי הזה, אם אני אלך לדוקומנטציה שלו, היא לא רק מסבירה לי איך להשתמש בבלוק, אלא גם מסבירה לי את המשוואות שעומדות לי מאחורי הבלוק, איזה משוואות הוא מממש. אז ככה שאני לא באוויר לגמרי, אוקיי, זה נוח לי לעבוד עם הכלי, ואני יודע בדיוק איזה משוואות הוא מממש. אוקיי, אז אם אני אריץ עכשיו את שלושת האפשרויות האלה, אוקיי, ואתם ראיתם איך אני ממדל את זה בצורה שונה, כמה זה אינטואיטיבי, אני מקבל בכולם בעצם את אותו הדבר. אוקיי, העניין הוא זה שוב, כמה זמן יש לי לעבוד, האם אני רוצה לבוא ולתחזק משהו שנראה בצורה הזו, לעומת האם אני רוצה לתחזק משהו שנראה בצורה הבאה, רק עם בלוק אחד, מה יותר אינטואיטיבי, או האם אני רק עובד על זה, או האם השכן שלי צריך לבוא ולהסתכל על זה. מה יותר קל להבנה. אבל אלה האפשרות שיש לי למדל את המערכת של המנוע. אוקיי, אז עד עכשיו דיברנו על המכניזם, דיברנו על האלקטרומכניקה, שזה המידול של המנועים. אני רוצה לדבר איתכם קצת על תהליך האופטימיזציה. תהליך האופטימיזציה, אני אבצע אותו על המנוע. כרגע מידלנו את המנוע ואנחנו רוצים למצוא את הפרמטרים האמיתיים עבור המנוע שלנו בסימולציה, כדי שהוא יתנהג כמו הדבר האמיתי במציאות. איך אני עושה את זה? יש תהליך מסוים של אופטימיזציה, שבעצם אני בא ומגדיר קודם כל את הפרמטרים שאני רוצה לעשות עליהם אופטימיזציה, וקוראים לזה משתנה התכן, מה אני רוצה לכוונן. אחרי זה אני מגדיר לי את פונקציית המטרה, במקרה הזה אני אקח את המנוע שלי,
למדוד אותו תחת עומס מסוים בניסויי מעבדה, הוא ישמש לי כפונקציית המטרה, ואני אגדיר את האילוצים השונים. אוקיי, למשל, אם למשל בחלק החשמלי שלי יש לי קבלים ונגדים, אז אני יכול להקל עליו, ואני יודע שנגד הוא יהיה לי, הוא לא יכול להיות שלילי, ואני יכול לבוא ובעצם להקל על המערכת בתהליך האופטימיזציה. אז כמו שאמרתי, אני מגדיר את המשתנים, מגדיר את פונקציית המטרה והאילוצים, אחרי זה אני בוחר את השיטה הנומרית, על פי אני רוצה לבצע את האופטימיזציה, אני מריץ את האופטימיזציה, והתוצאות שאני מקבל, אני בודק אותן בסוף לראות האם הן באמת הגיוניות. יש לנו מספר דרכים לבצע את האופטימיזציה, יש לנו כלים לאופטימיזציה לוקלית, אופטימיזציה גלובלית, אנחנו נראה בהמשך מה הדבר הזה אומר, אבל איך אני עושה את הדבר הזה? אוקיי, אם אני אלך לפתח מודל שמכיל לי בעצם את המנוע, שמידע לנו הרגע, ועליו אנחנו רוצים לבוא ולבצע את האופטימיזציה, אם אני אריץ אותו כרגע, זה מה שאני מקבל. אוקיי? מה שאנחנו רואים פה בעצם, בכחול, אנחנו רואים את המנוע שלי במציאות, אני לקחתי את המנוע, הפעלתי אותו, נתתי לו במקרה הזה שני פולסים, וראיתי איך הוא, שתי מדרגות, וראיתי איך הוא מגיב. אוקיי, ובכחול אני רואה איך המנוע שלי מתנהג בעולם האמיתי. בכתום, מה שאנחנו רואים פה, אוקיי, זה בעצם ההתנהגות של המנוע בסימולציה. האופטימיזציה שאני רוצה לעשות זה למצוא את הפרמטרים בסימולציה שיגרמו לאות הכתום להתנהג כמו האות הכחול. אוקיי, אז קודם כל, אני אבוא ואריץ את זה כי זה ייקח קצת זמן. אני אתן לו קודם כל לרוץ ואחרי זה אני אתחיל להסביר לכם את האפשרויות השונות. אוקיי, אז כמו שאמרתי במצגת, כשאני בא ומייצר את האופטימיזציה, אני מגדיר בעצם את המשתנים שעליהם אני רוצה לבצע את האופטימיזציה, פה אני רואה את זה בצד שמאל למעלה, אוקיי, שאתם במקרה הזה זה הפרמטרים של החלק החשמלי, של החלק המכני, שלב הבא אני בא ומגדיר את פונקציית המטרה, שזה בעצם יהיה המדידות של המנוע במציאות, שאליהם אני רוצה לשאוף, אוקיי? ואחרי זה אני יכול לבוא ולהגדיר את האופטימיזציה. אוקיי, מה זה אומר להגדיר את האופטימיזציה? יש כל מיני אלגוריתמים שונים לצורת האופטימיזציה, אם זה אלגוריתמיקה לוקלית, אם זה גלובלי. לוקלי זה אומר שאני אתן לו תנאי התחלה, והמערכת שלי תבוא ותתכנס לפתרון הקרוב ביותר. אוקיי, גלובלי, אלה אלגוריתמים קצת יותר כבדים, אני בעצם מגדיר לו סט של נקודות, האלגוריתם יודע למצוא לי פתרון, לצאת ממנו, לחפש פתרון נוסף, ובעצם בסופו של דבר להשוות בין כל הפתרונות ולהביא לי את הפתרון הגלובלי. ככה אני לא אתכנס בטעות לפתרון לוקלי, שהוא אמנם על פי תנאי ההתחלה שהגדרתי, אבל הוא לא הפתרון שאני צריך בפועל. אוקיי, ברגע שהרצתי את האופטימיזציה, מה שהמערכת עושה, היא מריצה לי בעצם את המודל מספר פעמים, כל פעם עם קומבינציה שונה של פרמטרים על פי המשתנים שהגדרתי. מה שאני יכול לראות פה על הגרפים זה בעצם את ההתנהגות של האות שלי בסימולציה בכתום מול האות הכחול פונקציית המטרה, ואני יכול לראות את המהלך של הפרמטרים או המשתנים שלהם, או אני מנסה לעשות את האופטימיזציה, משתני התכן. אוקיי, עוד דבר שאני יכול לראות זה פונקציית העלות. אוקיי, זה בעצם פונקציית העלות, זה בעצם השגיאה שיש לי בין פונקציה שלי, אוקיי, המשתנים שלי, לבין פונקציית המטרה. אני יכול לבוא ולראות שהתחלתי באמת משגיאה גדולה מאוד, ואני יכול לראות שהיא הולכת בקטנה, זה אומר שאני באמת מתכנס לפתרון. ואנחנו יכולים לראות שבאמת האות שלנו בסימולציה בכתום מתחיל להתקרב לאות בכחול. אוקיי, אז בואו אני אצור, כי זה ייקח עוד כמה דקות. איך אומרים? במקרה הכינותי מראש. ניתן את הנתונים הסופיים ואני אריץ את זה שוב, ועכשיו יש לי פה את התוצאות שלי מול הניסוי, ואני יכול לראות שהאות שלי בכתום הרבה יותר קרוב ממה שהיה בהתחלה. אוקיי, אני רואה שהוא מתנהג יחסית בצורה מאוד קרובה,
אוקיי, אני רואה כאן שהוא מתנהג, שכאן אפשר, את האוסילציות הקטנות האלה אפשר להגדיר מהצורה של החיישן, כמה הוא היה מדויק או לא, אבל אני רואה שעכשיו המנוע שלי במודל מתנהג כמו המנוע שלי במציאות, ואני יכול מפה בעצם להמשיך הלאה, כי אני ממדל משהו נכון, לא רק מידלתי את ההתנהגות שלו, אלא את ההתנהגות האמיתית שלו. אוקיי, אז בשלב הזה היה לנו בעצם את המכניקה, היה לנו את האלקטרומכניקה, גידלנו את המנועים שיושבים לנו במפרטים, ובשלב הבא, אנחנו, ברגע שיש לנו את המערכת, אנחנו רוצים להתמקד במערכת הבקרה, הקונטרולר. אוקיי, אז כמו שציינתי בהתחלה, יש לי את המערכת, השלב הבא זה לבצע בקרה, ואני יכול לעשות את הבקרה במספר דרכים. אני אראה כאן דרך אחת פשוטה, ואני אדבר על דרכים נוספות, אני יכול לתכנן את מערכת הבקרה שלי במישור הזמן, במישור התדר, ותלוי אם המערכת שלי מתנהגת בצורה לינארית, לא לינארית, אני יכול גם לתת לה, לבצע על המערכת שלי, שוב, במישור הזמן או במישור התדר, תהליך דומה לתהליך האופטימיזציה שראינו, כדי למצוא את הפרמטרים של הבקרה המתאימים להתנהגות הרצויה. אז איך אני עושה את הדבר הזה? אוקיי, אני אפתח שוב מודל שמתמקד בבקרת PID, והבקרה במקרה הזה לקחתי, אני מדבר על בקר PID, אבל זה יכול להיות כל סוג של בקר כמעט. אוקיי, אם אני אריץ את המערכת שלי, אני אשים פה 200 שניות. אוקיי, מה שיפה בסימולינק, שאני לא צריך לבוא ולפנות את המעטפת של הסביבה של הזמן, וכבר סביבת עבודה בזמן. ואני יכול לראות כאן איך המערכת שלי מתנהגת, אני רואה שיש לה אוברשוט גדול מאוד, אני רואה שהיא מתכנסת, יש לה סטלינג טיים ארוך מאוד, כמעט 150-160 שניות, אני רוצה לבוא ולעבוד על הדבר הזה. ואני יכול לקחת בלוק PID, שאומר בלוק PID, יש בלוק מוכן בסימולינק הבסיסי, שאומר PID זה לאו דווקא PID, אני יכול לבחור כאן משפחה של בלוקים, אני יכול במישור הרציף, במישור הבדיד, ויש לי אפשרות לבצע טיונינג. אוקיי, הבלוק הזה כבר מכיל בתוכו את הערוץ או המימוש של החלק של ה-KP, של ה-KI וה-KD. הטיונינג בעצם זה ממשק גרפי ואני יכול לעשות את זה גם ברמה של קוד, גם בויזואלית, בחרתי ויזואלית באמת כדי שיהיה יותר נוח להציג לכם, ואני יכול לראות פה את ההתנהגות של המקווקו פה למטה, ההתנהגות של הבלוק שלי עם הערכים הראשונים לעומת הערך המומלץ, ואני יכול לבוא ולשחק עם הערכים פה, המבר שיש לי, ולראות האם אני רוצה יותר אוברשוט, פחות אוברשוט, כמה מהר אני רוצה שהמערכת שלי תגיב, ואני רואה פה שאני משלם באוסילציות, אוקיי, לעומת האם אני רוצה שהמעבר שלי יותר חלק, פחות חלק, אני יכול לשחק עם זה בכמה אופנים, ואני יכול לבחור גם נקודת עבודה, אוקיי, לבצע לינאריזציה או גזירה, זה נקודה שאני רוצה. אנחנו ראינו מקודם, עם המערכת שרצתי אותה ל-200 שניות, ראינו שיש לנו אוברשוט גדול, ראינו שהסטלינג טיים היה 150-160 שניות, אני יכול לפעול לנקודת עבודה שמסביבה אני אבצע גזירה, והמערכת תבצע לינאריזציה ותנסה להגיע לערכים שם. כשאני נמצא, אחפש לי נקודת עבודה או נקודת גזירה, אני אחפש נקודה שבדרך כלל הנגזרות שלי מימין ומשמאל הן שואפות לאפס, במקרה הזה בוא נלך על בטוח, 160 שניות ראינו שהוא בהכרח הגיע לסטלינג טיים המתאים, ואני אבצע לינאריזציה. Okay, בעצם מה שהמערכת עכשיו מחפשת זה את הפרמטרים שלי, KP, KI ו-KD, שמתאימים ויתנו לי את הערך היציב יותר. Okay, אז אם אני אלך פה show parameters, אני יכול לראות את הערכים שלי ההתחלתיים ואחרי הכיוונון, אוקיי, אם זה ה-KP, KI ו-KD, הערכים של ההגבירים, או אני יכול לראות פה גם את הערכים של מערכת הבקרה, rising time, settling time, overshoot, אוקיי, ואני יכול לראות כאן את ה-gain margin, phase margin, אוקיי, ממש, מי שמכיר או מי שפחות מכיר את עולם הבקרה, אלה בעצם ערכים שמאפשרים לי לדעת האם המערכת שלי יציבה, לא יציבה או על סף יציבות וכמה אני רחוק ממנה. אוקיי, ברגע שכיווננתי את המערכת שלי ויש לי מספר דרכים לבוא ולכוונן אותה, אני אעדכן את הבלוקים, את הערכים עצמם של ה-KP, KI ו-KD, ואני אריץ שוב את המערכת.
כן, במקרה הזה אני יכול אפילו להריץ את זה במקום 200 שניות זמן קצר יותר, 10 שניות. אוקיי, ואני רואה עכשיו שבאמת המערכת שלי, אני רואה כאן עדיין יש לי אוברשוט, אבל קודם כל כבר מה שאני רואה זה שהמערכת שלי לא התכנסה אחרי 150-160 שניות, היא מתכנסת אחרי בערך 2.5 שניות. יש לי עדיין אוברשוט, כי שוב, בקרה זה תהליך איטרטיבי, בפועל הבאתי לו אינפוט לא הגיוני, אני רוצה שהוא יגיע בתוך 0 שניות, אוקיי, ל-1.05 רדיאנים, זה בערך 60 מעלות. אוקיי, בפועל אני אתן לו כניסה קצת יותר מתונה והוא יתכנס, אבל רציתי להראות לכם את התהליך עצמו, איך אני יכול לבוא ולכוונן בצורה מהירה. התהליך הזה, אני לא חייב להיות מומחה בקרה, אני ספציפית מגיע מעולם הבקרה, אבל זה כלי שמאפשר לנו בשלב ראשוני לבוא ולהתכנס לאזור מסוים של הגברים, ומשם נוכל להמשיך הלאה. אוקיי, אז זה קצת על עולם הבקרה. אוקיי, אז היה לנו את החלק המכני, היה לנו את החלק האלקטרומכני, דיברנו עכשיו על הבקרה, שבמקרה הזה זה היה, דיברנו על בקרה נמוכה, כשאני אומר נמוכה זה היה בקרה על בעצם המנועים עצמם, כדי שהם יגיבו שלא יהיה לי שם את האוברשוט. ברגע שיש לי את כל החלקים האלה, אני אבוא ואבדוק את, את המערכת שלי, במקרה הזה אני יכול לבדוק אותה על ידי קינמטיקה ישירה, כשאני אומר קינמטיקה ישירה זה לתת בעצם את הזוויות השונות או מהלכי הזוויות של כל מפרק ומפרק או כל מנוע, ולראות איך המערכת שלי תגיב. אני יכול גם לעשות קינמטיקה הפוכה, אבל זה בשלב יותר מתקדם, קינמטיקה הפוכה למי שפחות מכיר, בעצם הדרך היותר נכונה לעבוד בעולם הרובוטיקה, אני נותן לו נקודת המוצא, נקודת היעד, ואני מחשב את או מייצר את האלגוריתם שגורם למערכת שלי להגיע למצב הרצוי. אוקיי, והצורה הזאת בעצם פותרת לנו את הנושא בין היתר של שגיאה מצטברת. אם אני אעבוד בצורה של קינמטיקה ישירה, זה רק לשם בדיקה, אבל יכול להיות שבין מהלך למהלך תהיה לשגיאה מצטברת. קינמטיקה הפוכה באה בין היתר לפתור את זה. אוקיי, אז אנחנו הגענו כמעט לשלב האחרון, דיברנו על הצגנו בהתחלה את ה-workflow, אחרי זה דיברנו על המכניקה, אלקטרומכניקה ובקרה, אני רוצה לדבר קצת על real-time, מה זה אומר. כרגע עד עכשיו דיברנו על המודל, על הסימולציה. אוקיי, ראינו מה אני יכול לקבל שם ואיזה תוצאות, ואני רוצה לראות מאיפה אני יכול להמשיך מפה והלאה. ברגע שיש לי את המודל, אני יכול לייצר ממנו קוד. אוקיי, בסופו של דבר, במקרה שלנו, יהיה לי רובוט. ויכול להיות שהמערכת שלי עדיין לא מוכנה, ואני רוצה לבוא ולהמשיך לבדוק, אני לא רוצה להתעכב. אז יש אפשרות לייצר קוד, הקוד שנוצר זה קוד C, ANSI-C, זה קוד שהוא גנרי, ואני יכול להריץ אותו כמעט על כל טארגט. מה זה אומר? תחשבו עכשיו שאני בתהליך פיתוח שלי, הרובוט שלי, תכננתי את הקאד שלו, תכננתי את הסימולציה, אבל בפועל הוא עדיין בייצור ומתעכב שם. אני לא רוצה להתעכב בתהליך הפיתוח שלי. מה שאני אעשה, אני יכול, יש לי את ההתנהגות שלו במודל. אני יכול לייצר קוד מהמודל, להוריד אותו למחשב יהודי, אוקיי, אם זה SpeedGoat, אם זה תלוי איזה כתבים אתם עובדים, אפשר גם PC רגיל, SpeedGoat הוא יהודי, ובעצם הוא ידמה לי את המערכת שלי, את הרובוט, אוקיי? כנראה אני יכול לעשות על הבקרה. אם אין לי את הבקר, אני יכול לייצר מהמערכת בקרה שתכננתי קוד ולהריץ אותו על מחשב. איך הדבר הזה נראה בפועל? יש לי פה סרטון קטן. במקרה שלנו, יש לי את הרובוט, זה מה שאתם רואים עכשיו בתמונה, אבל אין לי את הבקר. יש לי אבל את שניהם בסימולציה. אז מה שעשיתי, לקחתי את האלגוריתם של הבקרה המקוונן, יצרתי ממנו קוד, הורדתי אותו למחשב SpeedGoat, שעוד מעט אנחנו נראה אותו בהמשך, ובעצם המחשב מדמה לי את הבקר, והוא מתממשק לי לרובוט. אוקיי, אז כבר התמונה, הסרטון הזה ינוע שמאלה. אוקיי, מה שאנחנו נראה בצד שמאל, זה המחשב שעליו פיתחנו את האלגוריתמיקה, את כל מה שראינו עכשיו. המחשב עצמו מחובר לנו למחשב real-time בכחול, ב-RJ45, זה כבל אתרנט פשוט, אוקיי? והוא בעצם, מפה אני יכול לבוא ולשלוט על המודל שלי. אוקיי, אני רואה כאן שהוא מחובר בכבל RJ45 ל-SpeedGoat, שזה כאן בכחול, הוא מדמה לי את הקוד התנהגות של הבקר שתכננתי, ה-SpeedGoat מחובר בלבן ל-H-Bridge, שמי שלא מכיר, הוא בעצם מאפשר לי את ההפעלה של המנועים, ימינה, שמאלה, באיזה קצבים, ומהחלק, הקופסה הלבנה, מה-H-Bridge, אני בעצם
מחובר בצמות לכל המנועים, לתת להם את ההפעלה, את המומנטים, לאן המערכת שלי צריכה להגיע, איך היא אמורה להתנהג, על פי החישובים שעשיתי על המחשב. אוקיי, אז זה ככה את כל התהליך שדיברנו עליו עכשיו, ומה אני יכול לעשות איתו מפה והלאה. קודם כל תודה שהשתתפתם.